טוב, השבת בעזרת השם, אנחנו נקרא את פרשת בשלח, קריעת ים סוף, שזה הנס הגדול ביותר שהקדוש ברוך הוא עשה לישראל, והוא אחד מהיסודות שהאמונה שלנו נשענת עליו, כן? נס פלאי ביותר. שידוד כל מערכות הטבע, דבר שלא יכול להיות לו שום הסבר הגיוני. פתאום ים נחצה לשתיים, עם שלם עובר בתוכו, וכמובן שנעשו עוד הרבה ניסים ביחד את קריעת ים סוף, אבל קריעת ים סוף הוא נס שהוא סמל שהרבה מהאמונה אנחנו בונים על הנס הזה של קריעת ים סוף. אמנם לא רק על הניסים אנחנו בונים את האמונה שלנו, אבל בוודאי שנס קריעת ים סוף זה הראשונים מדברים על זה באריכות, שהוא הנס הגדול ביותר שעליו נסמכת האמונה שלנו. למעשה, האור החיים הקדוש שואל שאלה גדולה. יש גמרא במסכת חולין דף זין. אז כן, הם צוות, כן, זה נראה כך. תרי, תרי. ברוך מפה עליון. הגמרא במסכת חולין דף זין מספרת על רבי פנחס בן יאיר, שפעם אחת היה מהלך בדרך לאיזה דבר מצווה, ועמד לפניו איזה נהר שנקרא נהר גנאי, ולא יכל לעבור את הים, לא יכל לעבור את הנהר. כנראה שלא היה נהר גדול. ואמר לנהר, חלוק ממך, כן? ציווה עליו להיפתח, להתייבש ולתת לו לעבור. בתחילה לא רצה, סירב, התחיל להתפלפל איתו, אמר לו, אני ודאי עושה רצון קוני, אתה ספק עושה רצון קונך, ספק לא עושה רצון קונך. אמר לו, אם אתה לא תיתן לי לעבור, אני אגזור עליך שתתייבש. טוב, לא היה לו ברירה, פתח דרך ועבר רבי פנחס בן יאיר. אחר כך היה שם עוד אחד יהודי שהיה הולך לדבר מצווה. ואמר לרבי פנחס בן יאיר, תפתח גם לו את המים, תן לו לעבור. פתח לו את המים ועבר. אחר כך היה שם גם איזה גוי ערבי אחד, אמר לו, לא, זה לא יפה שאנחנו היהודים הלכנו איתו בשיירה אחת, ועכשיו אנחנו נעזוב אותו מהעבר השני של הנהר, תפתח גם לו, פתח גם לו, ועבר הערבי הזה בתוך הים. וככה הגמרא מספרת. והגמרא אומרת, תראה כמה כוחו של רבי פנחס בן יאיר, יותר מ-60 ריבו של ישראל ומשה רבנו. כן, משה רבנו וכל ישראל, היה להם זכות לקרוע את הים. אבל רבי פנחס בן יאיר, לא רק שהוא קרא את הים, אלא קרא 3 פעמים את הים, וגם קרא את זה למען גוי. אז הגמרא כבר אומרת שהנס שלו לכאורה יותר גדול מהנס שנעשה לאבותינו בקריעת ים סוף. אז שואל האור החיים הקדוש, אם כך, מדוע אנחנו עושים כל כך עניין ורעש מהעניין של נס קריעת ים סוף? עושים על זה יום מיוחד, מדברים על זה לילה שלם, בליל הסדר, מספרים על הניסים ועל הנפלאות. ואילו את המעשה הזה בגמרא על רבי פנחס בן יאיר, ולא כל אדם יודע, בקושי מדברים על זה. לא עושים לזה שום זכר, שום נס, שום יום, שום כלום. מה, איפה ההתפעלות? כן, לכאורה היינו צריכים לעשות ניסים שיהיה בכל יום ויום. התשובה על פי הפשט, לא מה שהארוחה עם הקדוש אומר, שהנס של יציאת מצרים היה לעיני כל ישראל. ונס שהוא לעיני כל ישראל, הוא יכול להיות יסוד באמונה שלנו. למה? כי על מה נסמכת האמונה שלנו? על זה שהיה נס, אבל אף אחד לא ראה את הנס. התשובה היא שהיו 60 ריבו שראו את הנס מישראל, וסיפרו את זה לבניהם, ובניהם לבניהם, כן? ואז אנחנו יודעים שאבותינו לא שיקרו לנו, וודאי ראו את הנס הגדול הזה. בשונה מהמעשה של רבי פנחס בן יאיר, שאומנם היה נס גדול מאוד, אבל לא ראו את זה כל ישראל. אז אי אפשר לבנות נס כזה, לעשות אותו יסוד באמונה שלנו. זה כבר הראשונים מדברים על זה, הספר הכוזרי, ועוד ראשונים. כל העולם, כל אחד יבנה, איך? גם אצל הגויים זה היה. כן, אז בקריעת ים סוף. כן.
אתה מוסיף עוד. פרטי אישי. כן, אבל כאן שזה נס פרטי לאדם אחד, אגם שגבוה כארזים גובהו, אבל בכל זאת זה נס לאדם יחיד, זה לא יכול להיות משהו שהוא סמל ונס לכל עם ישראל. זה הפשט, אבל הרחיים הקדוש אומר דבר אחר ונפלא עד מאוד. אומר הרחיים הקדוש, כל מה שאנחנו מתפעלים מנס יציאת מצרים, זה רק בגלל שזה היה לפני מתן תורה. לפני שהתורה ניתנה לישראל, באמת זה היה פלא גדול, איך ים יכול להיחצות לשניים ולהיקרה, ואיך אפשר לשדד את מערכות הטבע בלי כוח התורה. אבל אחרי שניתנה תורה לעם ישראל, אין בדבר שום פלא. מי שיש בו את הכוח של התורה, יכול לעשות נס ויכול לגבור על הטבע, וזה חלק מהטבע. גם זה שאדם יכול לעשות ניסים בכוח התורה, זה חלק מהטבע. למה? כי כך הקדוש ברוך הוא כוח בעולמו. שהתורה היא תהיה מעל הכוח של הטבע. אם לא בריתי יומם, בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כל הכוח של חוקות שמיים וארץ, כל הכוח של הטבע, כל הכוח של החמה, של הלבנה, של הכוכבים, של הגלקסיות, הכל זה מכוח התורה. אם אין את כוח התורה, כל הטבע מתבטל. וממילא, כשיש לנו כבר את כוח התורה, כבר ניתנה תורה לישראל, אז ממילא זה אין בזה שום רבותה, אין בזה שום חידוש שאפשר לחצות את הים בכוח התורה. כל הנס שאנחנו מתפעלים מנס של קריאת ים סוף, זה אך ורק בגלל שזה נעשה לפני מתן תורה. וזה למעשה, הגמרא אומרת, מסכת פסחים דף נט עמוד ב', הגמרא אומרת שמה שיש סתירה, יש שתי פסוקים בספר תהילים. פסוק אחד אומר, כי גדול עד שמיים חסדיך. ופסוק אחד אומר, כי גדול מעל שמיים חסדיך. איך זה מסתדר? עד איפה החסדו של הקדוש ברוך הוא? אומרת הגמרא, כאן מדובר במי שלומד תורה לשמה, כאן מדובר במי שלומד תורה שלא לשמה. כן. אמנם הגמרא אומרת שמי שלומד תורה שלא לשמה, נוח לו שנהפכה שילתו על פניו, אז זה התוספות אומרים שזה דווקא במי שלומד לקנטר. אבל אם מי שלא לומד תורה בשביל לקנטר אחרים, אלא בשביל שיתנו לו קצת כבוד, קצת כסף, זהב, אז זה נכון שזה לא מעלה גדולה, אבל גם לא נוח לו שנהפכה שילתו על פניו. למה? כי מתוך שלא לשמה, בא לשמה. אדם, ככה זה דרכו של כל אדם, שבתחילת דרכו שהוא לומד תורה, הוא צריך אמצעי עזר, כן? כמו תינוק, שקונים לו אופניים, הוא צריך שיהיה לו גלגלי עזר, משהו שיעזור לו לנסוע. אחר כך הוא יכול להסתדר גם בלי הגלגלים, אחרי תקופה שהוא נוסע לבד. כך זה גם בתחילת לימוד התורה. ככה הרמב״ם כותב בפירוש המשנה בסוף מסכת מכות. הוא אומר, ילד, אתה לא יכול ללמד את התורה ולשכנע אותו ללמוד תורה על ידי זה שהתורה היא דבר קדוש ונפלא ונשגב. מאיפה הוא מבין בדברים האלו? תינוק בן יומו מבין בדברים האלו? אלא מה אתה עושה? לוקח איזה שוקולד או לוקח איזה סוכריה, נותן לו ומשכנע אותו ללמוד תורה. מה בבחינתו יותר חשוב, השוקולד או הלימוד תורה? השוקולד, הוא מבין בשוקולדים, אבל נהיה לו, כן, כמו ש... כן, הפסיכולוגים קוראים לזה תלות, נהיה לו הקשר בין השוקולד לתורה. ואז כל פעם שהוא לומד תורה, הוא נזכר, איזה שוקולד טעים. ואז לאט לאט הוא מקבל מתיקות בתורה. זה המקור של המתיקות זה בשוקולד, כן? אבל לאט לאט זה נדבק בתורה, המתיקות הזאת. ואז הוא גודל, גם עדיין, הוא עוד לא קיבל שכל, לוקח זמן עד שאדם מקבל שכל. במקרה הטוב זה בגיל 13. במקרה הגרוע זה יכול להיות גם בגיל 60. כן, אדם, כל אחד וההתפתחות שלו. אז אדם גמר עם השוקולד, הוא צריך פרסים, צריך מתנות, לפעמים כסף. כן, אז אדם ככל שהוא מתקדם בחיים, האבא שלו צריך לדעת איך לשכנע אותו, לשבת ללמוד תורה. אבל אם אדם עד יומו האחרון יישב ויעסוק בתורה אך ורק, בשביל מתנות וממתקים, אז זה מסכן בן אדם כזה. הוא לא הבין את הנקודה האמיתית של העניין. אלא מהי? באיזשהו שלב אדם מתבגר, מתחיל להבין, בדרך כלל כשאדם מתחתן, מתחיל להבין מה זה ערך אמיתי של תורה, כמה חשוב שיהיה בית של תורה, ואז הוא לומד תורה לשמה. זה מתוך שלא לשמה, בא לשמה. לכן לימוד תורה גם שלא לשמה, אם זה לא על מנת לקנטר, יש לזה ערך חשוב מאוד. אבל מה? זה לימוד תורה שהוא מתחת לשמיים. למה? כי זה לימוד תורה של עולם הזה, של מה צריך לעשות, מה מותר, מה אסור, הכל בסדר גמור. אבל כשאדם יגיע למצב שהתורה היא תהיה מעל שמיים,
שהכוח שלה יהיה כוח חל טבעי, זה צריך ללמוד תורה לשמה. וזה הכוח של רבי פנחס בן יאיר, שמאחר שרבי פנחס בן יאיר למד תורה לשמה, למד תורה עם כל המעלות שלה, של עמל התורה, ושהזיע בשביל התורה, ושמסר נפש בשביל התורה, אז ממילא אדם כזה, באמת הכוח התורה שלו יכול לשלוט על כל איתני הטבע. לכן זה אומר האור החיים הקדוש, והדבר הזה, האור החיים הקדוש, נאה דורש, נאה מקיים. מי שקרא פעם את קורות החיים של האור החיים הקדוש, כמה עמל התורה היה לו, כמה הגיעת התורה, כמה מסירות נפש של התורה, אז זה האור החיים הקדוש היה נאה דורש, נאה מקיים. לכן גם התורה של האור החיים, תורה על טבעית, כן? אנשים רוצים ניסים, הולכים לקבר של האור החיים. בזכות מה? בזכות כוח התורה שהיה לו. כוח של התורה, של האור החיים, היה אפלה ופלה. כן? כי כל התורה, הוא זכה גם לחידושים נפלאים ביותר. לא לחינם הספר הזה התקבל בכל ישראל, על אף שהוא היה סך הכל לפני אולי 250 שנה בערך, זה התקבל בכל ישראל. למה? כי הכוח התורה הזה, של עמל התורה, של לימוד תורה לשמה, הוא כוח שהוא על טבעי. לכן אומר החיים הקדוש, אנחנו מציינים את הנס של קריאת ים סוף, כי שם זה פלא גדול. איך ייתכן שעוד בלא הכוח של התורה, היה נס כזה גדול שנקרא ים סוף. אבל אחרי שניתנה תורה לישראל, אין שום פלא ואין שום דבר. כן, זה מעשים בכל יום שאנחנו רואים אנשים שהם גדולים בתורה, שהם יכולים לשדד מערכות הטבע. בדבר הזה אין שום פלא ושום חידוש, ואפילו בגדר נס זה לא. למה? זה דבר שהוא הופך לטבע. כמו שהגמרא מספרת במסכת הענית על רבי חנינה בן דוסה, שהיה עושה ניסים כלאחר יד. כל הבת שלו לא היה לה שמן להדליק, אמר לה, מי שאמר לה שמן מדלק, היא אמר לה חומץ והדלק. ניסים, על גבי ניסים שם, יש שם עריכות. הגמרא מספרת על כל מיני תנאים שהיו עושים מעשה ניסים דבר יום ביומו. מאיפה הכוח של הניסים האלו? זה מכוח התורה. התורה היא דבר שהוא אל טבעי. הדבר שהוא אל טבעי יכול לגבור על הטבע ולשדד מערכות הטבע. הרב, שאלה, הרב אמר לי, יש כאלה שלומדים תורה. כן. מה יצא לבין אדם מזה? אני גם לא מבין אותם. אני גם לא מבין אותם. כן. כן, יש אנשים שיש להם מידות רעות. כן. יש אנשים שיש להם מידות רעות, שהם עושים את כל התורה כולה, לקנטר, כן, יש כזה דבר. זה היה קיים במשך הדורות. כמו שהגמרא אומרת, הגמרא אומרת על דואג ואחיתופל, שהיו מראשי הסנהדרין בדורו של דוד המלך, שכל התורה שלהם הייתה לקנטר, דוד המלך. כן, זה לא שהם ישבו יום יום ועסקו בתורה בשביל לקנטר, אלא כל התורה שהם למדו אותה, השתמשו בה, בשביל לקנטר את דוד המלך. כן? כן, יכול להיות שביום יום הוא יושב ולומד כמו שצריך, הכל בסדר. אבל מה בסופו של דבר הוא עושה עם התורה שלו? הולך מחזק אנשים או הולך מקנטר אנשים? זה ההבדל. זה שלומד תורה לשמה, בסופו של דבר הולך מחזק עם התורה שלו אנשים. אבל זה שלומד בשביל לקנטר, הולך ורק הורס אנשים עם הכוח שלו. כן? זה יכול להיות גם באופנים אחרים, למשל, יש לפעמים רב שהוא הולך ומלמד תלמידים, ובמקום לרומם אותם, הוא משפיל אותו, אומר להם, לא למדתם כמו שצריך, מה עשיתם, זה גם סוג של קינטור. למה אתה מקנטר אותם? תחזק אותם. כן? זה גם אדם שבכוח התורה שלו מקנטר אנשים, מוריד אנשים, משפיל אנשים. כן? יש כמה, יש כאלו לצערנו, שבמקום לחזק את התלמידים, הם משפילים את התלמידים. איפה אתה, מה יצא ממך? אתה לא כלום, אתה לא שווה כלום, לא למדת כמו שצריך, כן? זה גם בכלל לימוד תורה לקנטר, כן? ודאי. זה אדם שעם התורה שלו, במקום להרים אנשים, הוא מפיל, אז תלוי איך הוא עושה את זה. אם הוא עושה את זה בצורה טובה, הנה חינמי. אבל אם אדם עושה את זה בצורה שהיא לא נכונה, שרק מורידה ומשפילה, לצערנו, אנחנו מכירים, תשאל הרבה אנשים, למה בסופו של דבר הם עזבו את לימוד התורה? בגלל שהיה להם רבנים כאלו שהשפילו אותם. ורמסו אותם, כן? לצערנו, זה תופעה שקיימת. יש גם בזה יש דרגות, כמו שבלימוד תורה לשמה יש דרגות דרגות, גם בלימוד תורה שלא לשמה יש דרגות דרגות. השיא שאנחנו מכירים זה כמו שהגמרא אומרת, על דואג ואחיתופל, שהיו מראשי הסנהדרין, בסופו של דבר היו כל התורה שלהם השתמשו בה בשביל לקנטר את דוד המלך. טוב.
נראה היום קצת, בעזרת השם, הלכות ברכות. כן, שבוע הבא כבר ט"ו בשבט. אז נראה היום קצת דיני קדימה וברכות. הדינים האלו קצת מסובכים, יש בזה הרבה דעות, ונשתדל לומר את המנהג הרווח שיש בציבור, גם בציבור האשכנזי אני חושב, אבל בעיקר אצלנו בציבור הספרדי. למעשה, ידוע שהגמרא אומרת שיש קדימה בדיני ברכות לשבעת המינים. כן, זה אומנם מחלוקת בגמרא, אבל ככה אנחנו פוסקים להלכה. שאם אדם יש לפניו פירות שהם משבעת המינים, ופירות שאינה משבעת המינים, מה ששבעת המינים הוא קודם לשאר הפירות. כן, מה זה שבעת המינים? אז יש לנו ארץ, חיטה, שעורה. חיטה, אנחנו יודעים מה זה. כן, רוב הלחם שלנו זה עשוי מחיטה. אחר כך יש לנו גם שעורה. יש, אני לא יודע אם יש לחם שעשוי משעורה, אבל יש דברים שעשויים משעורה. למשל, בירה היא עשויה משעורה. כן. יש לנו גפן, תאנה ורימון. גפן זה או יין או ענבים. כן, תכף נדבר שאולי יש הבדל בין היין לענבים. תאנה, אנחנו יודעים מה זה, רימון גם אנחנו יודעים מה זה. אחר כך ארת, זית שמן. זית שמן זה זית שעושים ממנו שמן. אבל מדובר כאן לא רק על השמן, אלא מדובר גם על הזית. ואחר כך דבש, זה דבש של תמרים, לא דבש של דבורים. זה הדבש שהתורה דיברה עליו. דבש של תמרים? כן. דבש של תמרים הוא אחד משבעת המינים שהתורה מזכירה אותם ומפורש בפסוקים. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כן, הפירות היבשים, קודם כל, אם אדם יותר טעים לו פרי שהוא יבש, אז בשבילו זה חביב יותר, אז שיברך על היבש. רק יש בעיה אחרת בפירות יבשים, שיש כאלו שטוענים, אני לא יודע אם זה נכון או לא, אבל שמעתי ככה בשם הרב יעקב יוסף, שהיה אומר שהפירות היבשים מייבשים אותם ומוציאים מהם את הטעם של הפרי לגמרי. ואחר כך מכניסים בהם חומרי טעם וריח ש... נותנים לך כביכול את הטעם של הפרי, אבל זה לא הטעם הפרי האמיתי של הפרי. אני לא יודע אם זה נכון או לא, אין לי את האפשרות לבדוק כזה דבר, אבל ככה נשמע פעם בשם הרב יעקב יוסף, עד כדי כך שהוא טען שצריך לברך על זה שהכל נהיה בדברו. למה? כי אין כאן בכלל טעם של הפרי. המנהג של העולם לא ככה, המנהג של העולם לברך על זה בורא פרי העץ או בורא פרי האדמה לפי העניין. אבל זה ודאי סיבה להתחשב ולהקדים פרי שהוא לא יבש. כן, כי לפ... כן, ודאי שזו סיבה... איך? כן, אז צריך להשתדל, אם אדם יכול, יש לו אפשרות, להשתדל להביא גם פירות אמיתיים. איך? כן. כן. הנה חינמי, אם אדם אין לו פירות רגילים, אז זה הביא פירות יבשים. יש עוד בעיה בפירות היבשים, זה לא בעיה, אבל זה חוסר מעלה, שהפירות האלו לא מגיעים מהארץ. אם אני מבין נכון, רוב הפירות היבשים הם באים מטורקיה, מקומות כאלו. אז זה גם הפסד. ודאי שראוי להקדים פירות שגדלו בארץ ישראל. כן, בפרט אם אדם יש לו אפשרות השנה להשיג פירות שיש בהם קדושת שביעית, זה עוד מעלה עוד יותר גדולה. כן, כי לדעת הרמב"ן, לדעת הרמב"ן יש מצווה לאכול פירות שיש בהם קדושת שביעית. כן, אז זה מעלה, מעלות גדולות. כן, כמו שאמרנו, יש מעלות מעלות, אבל אני רוצה קודם להתעסק עם היסודי הדינים שמבוארים בגמרא. אז כמו שאמרנו, שבעת המינים קודמים לדברים שהם לא שבעת המינים. לכן כל השבעת המינים שהזכרנו, כן, שזה חיטה, שעורה, גפן, תאנה, רימון, וזית שמן, זה זיתים, ודבש, זה שבעה מינים שהם קודמים לשאר פירות וירקות שלא, הם לא משבעת המינים. זה דבר אחד. עכשיו, בתוך שבעת המינים, יש לנו גם סדר של קדימה. מה הסדר של הקדימה? זה לא הסדר של הפסוק, אלא זה סדר של לפי הארץ. הפסוק מחולק לשתיים. בחלק הראשון כתוב ארץ, חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון. אז כמה יש לנו?
חיטה זה ראשון, שעורה שני, גפן שלישי, תאנה רביעי, רימון זה חמישי. אבל אחר כך יש לנו ארץ, זית, שמן ודבש. כלומר, כתוב ארץ, זית ותמר, שזה דבש. כן. אומרת הגמרא, מה שכתוב סמוך לארץ השני, קודם למה שרחוק מהארץ הראשון. דהיינו, למשל, מה קודם למה? זית או חיטה? לפי הסדר של הפסוק הייתי אומר, סליחה, מה קודם? זית או שעורה? לפי הסדר של הפסוק הייתי אומר שמה קודם? קודם שעורה, למה? כי כתובו היה לפני הזית. אבל אומרת הגמרא, מאחר שהזית כתוב ראשון אחרי הארץ השני, אז ממילא הוא קודם לשעורה שהיא שנייה לארץ הראשונה. אז לכן מה הסדר שיש לנו? הסדר שיש לנו זה ככה. חיטה, אחר כך חיטה ושעורה, אחר כך יש לנו זית, אחר כך יש לנו תמר, תמר, שהוא שני לארץ השנייה, אחר כך יש לנו גפן, תאנה ורימון. יפה מאוד, יפה מאוד. אז יש סימן מאוד ידוע בעניין הזה, כדי לזכור את הסדר של הפירות. יש לנו זית, הוא הראשון, ולמה? כי יש בו גרעין אחד. זה סימן, כן? הסדר נקבע לפי מה שכתוב בפסוקים, בפסוק. אבל הסימן לזכור, איך? כבר נדבר על מגעש. אנחנו מדברים קודם כל, אם יש לפניך שבעת המינים. שבעת המינים, מה קודם למה? אז יש לנו קודם, הזית קודם. למה? כי יש בו גרעין אחד, זה הסימן, שיש בו גרעין אחד. אחר כך יש לנו תמר, אמנם יש בו גרעין אחד, אבל... חצוי. יפה מאוד, אז הגרעין שלו חצוי לשתיים, כבר יותר קרוב לשתי גרעינים. אז לכן הוא השני, זה התמר. השלישי זה הענבים. למה הענבים? ענב יש בו שלושה גרעינים. אז יש לנו אחד, שתיים, שלוש, זה הענב. אחרי הענב מה יש לנו? יש לנו תאנה. תאנה יש בה גם הרבה יותר גרעינים מאשר הענבים. האחרון זה הרימון. רימון, רימון. רימון יש בו, כן? אומרים שיש בו תריה גרעינים. כנראה זה לא מדויק, אבל בסדר, יש בו הרבה גרעינים. הגמרא עד כדי כך שהגמרא אומרת על עם ישראל, אפילו רקנים שבך מלאים מצוות כרימון. אז רימון זה סמל לריבוי של גרעינים. אז זה הסדר שיש לנו. זית, תמר, ענב, תאנה ורימון. זה החמישה, ולפניהם יש חיטה ושעורה, כמו שאמרנו, שהם קודמים. שמן זית זה אותו דבר בדיוק כמו זית, רק שמן זית, מה אתה מברך עליו? במקרה, גם יש דעות שמברכים על זה שהכל. וכי הגמרא אומרת ששמן זית, שותים אותו רק לרפואה, אז לא צריך לברך עליו. יש אומרים שהיום, כי מדומן שזה דעת הבן ישחי, שהיום כן שותים את זה, אז כן אפשר לברך. הרובד הזכר צדיק לברכה, דעתו שלא לברך בכלל על שמן זית. כן, אז בכלל, אז זה לא בנידון בכלל. אז מה יש לנו? זית. אין לנו שמן זית. איך? לא, כאן אנחנו מדברים על אדם שרוצה לאכול. ודאי שאדם לא צריך להכריח את עצמו לאכול דברים שהוא לא אוהב בשביל להקדים את הסדרים של הברכות. כל הדיני הקדימה בברכות זה רק בדברים שאדם רוצה לאכול אותם. אם אדם לא רוצה לאכול הפוך, עדיף שלא יאכל. את הסדר, אני לא יודע אם יש לזה עדיפות, אין לי מושג, אבל נוהגים לעשות בלילה, כי זה תחילת הלילה. יש שתי סיבות טובות לעשות בלילה. א', כל זה תחילת היום, ודבר שני, אז בני המשפחה יותר פנויים לבוא. הרי ודאי שהאדם עושה את הסדר הזה, הוא לא עושה את זה לבד, הוא עושה את זה עם המשפחה, עם הקרובים שלו, מי שאפשרי, כן, זה גם הזדמנות טובה שעושים את הסדר של ט"ו בשבט. אם יש רווח אחד גדול מהעניין של ט"ו בשבט, יותר מהברכות עצמם, זה שאנשים מתעוררים ללמוד הלכות ברכות. מתי יש לנו הזדמנות במשך השנה להתעורר בהלכות ברכות, לדעת מה מברכים על זה ומה מברכים על זה? ט"ו בשבט, אז אדם, חכם עיניו בראשו, יזמין כמה שיותר בני משפחה, ויעשה סדר יפה עם הרבה פירות כדי לשכנע את הציבור לבוא, ויביא ספר של הלכות ברכות,
וישב, יעשה, או יעשה חידון, או שילמד קצת הלכות ברכות. כן, צריך לעורר את הציבור בהלכות ברכות. אין, זה לא חובה. אין לזה מקור לא בגמרות ולא ב... זה כנראה רק המקובלים בדורות האחרונים תגנו את זה. אין לזה מקור בגמרה. איך? כן. זה סדר של הבן איש חי, אני חושב, לא? כן, הבן איש חי יש לו... יש לו... כן, כן. הבן איש חי יש לו ספר מסודר, מיוחד לט"ו בשבט, עם כל התיקונים, כל התפילות שמתפללים ביום הזה. כן, זה חשוב מאוד, אבל העיקר זה העניין של הברכות וללמוד הלכות ברכות. חשוב מאוד מאוד, כי זו הזדמנות טובה. איך? אני לא שומע, מחילה. לשון חכמים זה, כן, על ט"ו בשבט, כן. תאנים עקרונית, בדרך כלל משתדלים לא לאכול תאנים כי יש בהם בעיה גדולה של תולעים, אבל אם אדם בודק כמו שצריך והוא רואה שאין תולעים, אז מותר לאכול. התורה ודאי שהתירה לאכול תאנים, כן? בדורות קודמים היו אוכלים. היום אנחנו מחמירים מאוד בעניין של תולעים, אבל הרבה פעמים זה מספק. אם אדם יש לו אפשרות לבדוק כמו שצריך ולראות שאין תולעים, בדרך כלל פירות שהם טריים, בדרך כלל, לא תמיד תאנים, לפעמים אפילו בעץ יש בה הרבה תולעים. אבל בדרך כלל פירות שהם טריים יותר, יש בהם פחות תולעים. מאוד צריך להיזהר, ודאי שאין הצור שווה בנזק, בנזק. אם אדם עלול חלילה בשביל ברכה להפסיד ולאכול כמה וכמה תולעים, שכל אחד יש חמישה לוין, אז חבל. צריך מאוד להיזהר בעניין הזה של תולעים. אז דיברנו, אמרנו מקודם. דעת הרב יעקב יוסף הייתה לברך על זה שהכל. אבל מנהג העולם לברך על זה כמו הפרי. אם זה עץ, בורא פרי העץ, ואם זה אדמה, בורא פרי האדמה. לא, אין הבדל. אין הבדל. זה אותו דבר, זה זית, שזה משבעת המינים, וזה פרי שנשתבחה בארץ ישראל. איך? על פירות יבשים. ככה היה דעת הרב יעקב יוסף. הוא אמר שכשמייבשים את הפרי, לא נשאר בו שום טעם של הפרי. אחר כך שמים בו חומרי טעם וריח, ואז נהיה בו טעם של הפרי שהוא טעם מעובד, הוא לא טעם אמיתי של הפרי. אבל אני מדגיש שמנהג העולם לא ככה. אני חושב שרוב החכמים לא סוברים ככה. רוב החכמים... כן, אבל זה מוציא, נכון, אבל זה מוציא את הטעם, נכון. כן, ככה זה ידוע, זה מפורסם שכך דעתו של הרב יוסף, אבל אני מדגיש שמנהג העולם לא ככה. אם אדם שואל מה לברך, יעשה כפי מנהג העולם. העץ על העץ והאדמה על האדמה. איך? כן, הנה חינמי. הנה חינמי, זה הכי טוב. לכן אמרתי, לכן זה מה שהוא שאל מקודם. אם יש עדיפות להקדים פרי יבש או פרי שהוא לח, אז אמרנו שיש כמה סיבות להקדים את הפרי שהוא לח. וכמו שאמרנו, ככל שהאדם אוכל, אני חושב שבאמת משבעת המינים אין פירות יבשים. יש משבעת המינים פירות... אה? לא, אבל משבעת המינים אין פירות יבשים. יש תמר יבש? תאנים יבשים. תאנים... לא, אבל תאנים יבשות זה לא בכלל. תאנים יבשות הן לא מסוכרות. הן מסוכרות התאנים היבשות? לא, זה רק פרי שמייבשים אותו. זה משהו אחר. אני דיברתי על הפירות המסוכרים שמייבשים אותם ומסקרים אותם. פרי שסתם מייבשים אותו ועדיין יש לו את הטעם הפרי המקורי, כן. קיבי, בננה, אננס. נכון. אז זה פירות שהם יבשים ומסוכרים. אז זה הדיון, אבל אמרתי, מנהג העולם לברך על זה כמו הברכה של הפרי. טוב, אז אמרנו, שבעת המינים קודמים לפירות שהם לא משבעת המינים, ובשבעת המינים אמרנו שיש סדר של קדימה, יש לנו חיטה, שעורה, אחר כך זית, אחר כך תמר, אחר כך ענבים, תאנים ורימון. זה הסדר, יש לנו סימן נפלא של הסדר של הגרעינים שיש בתוך הפרי. עכשיו, דברים, יש
מחלוקת, מה הדין כשיש לי דבר שברכתו בורא פרי העץ ודבר שברכתו בורא פרי האדמה? מה אני מקדים למה? האם יש עניין להקדים את בורא פרי העץ לבורא פרי האדמה או לא? יפה מאוד. אז אנחנו, בן איש חי ככה כותב, והמנהג של רוב הציבור, לעשות סדר של מגע אש. מה זה מגע אש? איך? לא, זה... לא. אז זה צריך להדגיש, זה טוב שכבודו הזכיר את זה. נכון, הוא אומר, המשנה אומרת במסכת ברכות, שאם אדם לקח דבר שברכתו בורא פרי העץ, ובירך עליו בורא פרי האדמה, בדיעבד יצא ידי חובה. בדיעבד. יפה. אבל אם עכשיו אדם יש לפניו שתי פירות, יש לו פרי שברכתו בורא פרי העץ, ופרי שברכתו בורא פרי האדמה. והוא בירך בורא פרי האדמה על הפרי שברכתו בורא פרי האדמה. הוא הוציא את הפרי העץ או לא הוציא אותו? הוא לא הוציא אותו ידי חובה. למה? כי כשאדם מברך בורא פרי האדמה, כוונתו רק על הפרי שברכתו בורא פרי האדמה. יפה, אז זה השאלה שלה. זה השאלה. השאלה האם יש קדימה לעץ על פרי האדמה או לא. ולמה? כי מצד אחד בורא פרי העץ, יש בו מעלה שהוא ברכה יותר מבוררת. מה הכוונה ברכה יותר מבוררת? היא ברכה פחות כללית. ככל שהברכה יותר פרטית, כן, זה כמו שאנחנו מתייחסים לבני אדם. ככל שהיחס הוא יותר אישי, אז זה יותר נחמד, נכון? אז גם בברכות זה ככה, ככל שהברכה היא יותר פרטית, היא נוגעת רק לפרי מסוים, אז זה מעלה מסוימת. אז זה, יש מחלוקת בראשונים בדבר הזה. מרן בשולחן ערוך מביא בזה סתם ויש. בסתם מרן אומר שבורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, איזה מהם שירצה ייקח. בשם יש אומרים, מרן מביא דעת בהג, שאומר שבורא פרי העץ קודם לבורא פרי האדמה. עכשיו, מעיקר הדין, יש לנו כלל, שאנחנו אומרים סתם ויש, הלכה כסתם. אז לכן מצד העיקר הדין באמת אין קדימה לבורא פרי העץ על פרי האדמה. אבל אם יש לנו דעה של אחד מהראשונים וגם מרן מביא אותה, אז לכתחילה אנחנו חוששים לדעת בהג, אין בזה שום הפסד. סך הכל זה עניין של להקדים. הרי דעה הראשונה אומרת לך מה שאתה רוצה תעשה. אז אני אומר, אני רוצה להחמיר, לעשות כדעת בהג. בדבר שאין בו שום הפסד, למה שלא נעשה לכתחילה כזה דבר? וזה גם המנהג הרווח שיש לנו, של מגע אש. איך? לא משנה מה חביב עליו יותר? לא. בדעת הרמב״ם, כן, הרמב״ם בכלל פוסק, הוא חולק על כל הכללים שאמרנו. הרמב״ם נוקט שכל דבר אתה הולך לפי מה שחביב יותר. כן? אבל הראשונים האחרים אומרים שיש כללים אחרים שקודמים לחביב. כמובן, שאם יש לי שתי פירות שברכתם שווה, ואחד מהם חביב, אז ודאי שחביב קודם. זה כן. אבל כשיש לי נגיד שבעת המינים וחביב, אנחנו נוהגים ששבעת המינים קודם לחביב. אז זה המנהג שלנו. אני מדגיש, אני אומר את מה שאנחנו נוהגים, כי יש המון פרטי הלכות בזה, ויש הרבה דעות בדבר הזה. כן? למשל, הרב עובדיה זכר צדיק לברכה הוא פוסק, שמצד עיקר הדין, איזה מהם שירצה יקדים, דהיינו או העץ או האדמה, איזה מהם שירצה יקדים. אבל מנהג העולם, שלכתחילה מקדימים בורא פרי העץ לבורא פרי האדמה. כך מביא את זה גם הבן איש חי. למה? כי זה גם סדר יותר קל לזכור אותו. יש לנו את הסימן המפורסם הזה של מגע אש, שזה הסימן הכי טוב. מה זה מגע אש? יש לנו ברכה ראשונה מברכים מזונות, כי זה גם משבעת המינים. רוב מיני המזונות שיש לנו זה חיטה. אז אנחנו מברכים על אחד משבעת המינים. אז יש לנו מזונות, לוקחים איזה עוגה, או כן, כדאי לקחת עוגה שיש בה מזונות לכול העלמה. למשל, יש עוגה טורט, כשאתה נכנס שם לבעיה. איך? או עוגות עם הרבה קרמים. אז שיביא או רוגלח או בורקס, לא משנה מה, דבר שאין בו שום ספק שברכתו מזונות, וגם יש בו שיעור של כדי אכילת פרס, שיהיה לך אחר כך ברכה אחרונה של על המחיה. זה, כדאי לזכור את זה. עכשיו, זה ברכה ראשונה, מזונות. אחר כך יש לנו גפן. עכשיו, הגפן זה גם מחלוקת בהלכה. למה? מרן בבית יוסף מביא שכל מה שאמרנו שהעץ קודם, יש הרי אמרנו מחלוקת אם עץ קודם לאדמה או לא. עכשיו, מה הדין בגפן? גפן
לכאורה הוא גם סוג של עץ, נכון? הוא גם סוג של עץ, אבל מצד שני זה ברכה מיוחדת, ברכת הגפן זה ברכה יותר מיוחדת. אז לכאורה, מרן בבית יוסף משמע שהוא, סליחה, קודם כל הוא מביא בשם רבנו פרץ שברכת הגפן קודמת לברכות אחרות, אפילו לברכת העץ. למה? כי זה ברכה, כמו שאמרנו, מבוררת יותר. זה ברכה שהיא פרטית על דבר מסוים, יש לה דין של קדימה. אבל אומר מרן הבית יוסף, לפי מה שאנחנו נוקטים להלכה, שמעיקר הדין אין קדימה לעץ על אדמה, אז ממילא גם הגפן לא קודם לדברים אחרים. אז כמו שאמרנו, זה תלוי במחלוקת הזאת. כמו שאמרנו, מנהג העולם, לכתחילה, אין בזה הפסד, אין בזה שום הפסד, להקדים גפן לעץ. אז לכן אנחנו מתחילים מזונות קודם כל, אחר כך אנחנו מברכים ברכת בורא פרי הגפן, כן? וכדאי לשתות רביעית, כדי שיהיה גם ברכה אחרונה. כן? רביעית בשיעור של שתיית רביעית, לא לשתות את זה במשך כל הסעודה, אלא לשתות בבת אחת רביעית, כדי שיהיה לנו גם ברכה אחרונה. אחר כך יש לנו עץ, כן? אנחנו לוקחים אחד משבעת המינים, ואם יש זית, אז הוא קודם לכל העץ משבעת המינים. בדרך כלל, אדם יש לו תמיד זיתים בבית, אז יקדים את הזית, זה ברכת העץ. אחר כך יש לנו אש, זה אדמה ושהכול. זה הברכות האחרונות, שיש בהם סדר של קדימה. אז למעשה, יש כאן עוד סימן של דיני קדימות, שכדאי לזכור אותו. הסימן הוא זש חנג. זשחנג, כן? תזכרו את הסדר הזה של סימן זשחנז. מה זה זשחנג? זה סימן של קדימה של כל המינים של הברכות. הסימן הראשון, זה האות זין, זה שבעת המינים. זה הדבר שהוא קודם להכל. בזה אין מחלוקת בדבר הזה, גם מרן פוסק להלכה, ששבעת המינים קודמים לשאר הפירות. זה הדבר הראשון. אחר כך, השין זה סימן של שלם. מה זה שלם? תמיד פרי שלם הוא קודם, כלומר אם הוא לא משבעת המינים, עכשיו אין לי פרי שהוא משבעת המינים, או שיש לי בתוך שבעת המינים פרי שהוא שלם, תמיד עדיף לברך על פרי שלם. למה? לא, אם אני רק פותח אותו ומשאיר אותו שלם, אז הוא עדיין פרי שלם. כן. אין בעיה, אתה לא אוכל את הגרעין, אתה מברך על הפרי. אז אם יש לי פרי שהוא שלם ופרי שהוא חצי, עדיף לברך על השלם. למשל, שיש דוגמה מעשית לזה, זה שיש לי עוגה או ביסקווית. מה אתה תקדים? בדרך כלל אתה תגיד, העוגה קודמת, אבל לא. הביסקווית הוא שלם והעוגה היא חצויה מתוך העוגה. אין, האדם לא אוכל עוגה שלמה וברך עליה. אם יש עוגה קטנה שהיא שלמה, אתה צודק, זה אותו דבר. והפוך, היא קודמת, כי בדרך כלל זה גם חביב. אני רק רוצה לסיים, מכילה. אני רק רוצה לסיים, כי הגיע הזמן. אז יש לנו דבר ראשון שבעת המינים, אחר כך שלם. אם אין עד לאדם דבר שלם, או שהכל שלם, או שהכל לא שלם, חביב קודם. זה הדבר השלישי, זה החטא. אחר כך דבר נקי. אם יש לאדם שתי סוגי פירות, אחד פרי שהוא יותר נקי, זה תמיד צריך לדעת. כשאדם בוחר, יש לו ערימה של תפוחי עץ, והוא לוקח תפוח עץ, בשביל הברכה ראוי שהוא ייקח פרי שהוא נקי יותר. לפעמים הפרי הוא פחות נקי, הוא יותר טרי, הוא יותר רך. אז אדם בוחר את זה. אבל מבחינת הברכה, החשיבות של הברכה, לברך את השם על הפרי, חשוב להקדים את מה שהוא נקי. אחר כך, אם אין את כל הסימנים האלה שאמרנו, משהו גדול יותר קודם. למה? כי כמו שאמרנו, הכל זה בשביל לשבח את הקדוש ברוך הוא על הדבר שהוא יותר שלם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.